הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. תוכנית שרשרת. אפשר אחרת. מפגשים ערביים יהודיים במגוון תחומים. והפעם עם נוף התמני ישמעיל ואייל שני. אני כאן עם אייל שני והגענו לפרופיל שלי. כאן אנחנו מדברים על החיים, איך תופסים אותך ואיך אתה תופס את עצמך. אני אשאל אותך משהו. אם מישהו ממדינה זרה היה מבקש ממך להציג את עצמך, מה היית אומר לו? בכמה מילים בודדות. איך היית מתאר את עצמך? מציג את עצמך? אני מתל אביב. אני, כל מה שאני מבין, אני מביא אל תוך האוכל, כדי לנסות להפוך את עולמם של האנשים שנמצאים מולי. אני גבר, אני רוצה להפוך את העולם, ואני יודע היום שבקנה מידה עצום אני לא אצליח לעשות את זה. מדהים. איך את היית מתארת את עצמך? זהו, זה מדהים שאתה בחרת קודם כל להגיד שאתה מתל אביב, ואחרי זה לדבר על, על מה שאתה אוהב לעשות בחיים, כן. ואז להגדיר את, את הג'נדר שלך. ולא יודעת, אנחנו גדלנו בסיטואציה כזאת, שאנחנו קודם כל צריכים לתאר איזה מוצא אנחנו, איזה דת משתייכים, באיזה מדינה חיים. תל אביב זה מוצא ודת דרך אגב. לא, לאו דווקא. באיזה צורה, תתרגמי את זה. בתל אביב יש גם מוסלמים ויש גם נוצרים, אמנם ממש מעט, אבל... בוודאי, אבל שימי לב, זאת אומרת, אני מתאר עדיין מיקום גיאוגרפי, אבל המיקום הזה אומר משהו לגבי איך את תופסת את העולם. אם הייתי אומר שאני מירושלים, אלוהים ישמור שם כבר אש ותבערה. שאני מדבר על תל אביב, אני בא ואני אומר, אני בא מאיזה רקע שפוי מסוים. כן. צריך להיזהר בימים האחרונים, כל פעם שמוציאים מילה מהפה. שלא מוצאת חן בעיני מישהו. דרך אגב, יש שיטה, וזה לא להיזהר בכלל, אז זה גם אנטיביוטיק הזה, זה מוגן. אם קצת נזהרים בתוך אי זהירות, זה סכנת נפשות. אני מרגישה שצריך להיזהר יותר מדי כבר, וזה כבר הגזמה. את תוספת את התחושה של להיזהר, אה? אני רואה מה קורה להרבה אנשים, שברגע שהם פותחים את הפה ואומרים מה הם חושבים, יש סתימת פיות נורמליים, מאוד... לא? מה? דיברתי על דברים נורמליים, דיברתי על תל אביב, זה לא אמרתי. זה מאוד נורמלי. כן. מאוד. כן. הכי נורמלי. דיברתי גם על האש ותימרות השן שיש בירושלים. זה מדהים אבל שבחרת להציג את עצמך, קודם כל לפי העיר שאתה הכי שונא לגור בה. כן. כן, את רואה? את רואה, זה המלחמה הפנימית, כן. אבל אני רוצה להגיד לך, אני... אם כבר דיברנו על אנשים שאסור להגיד, וזה ישר מגרה אותי כן להגיד את הדבר הזה. אני מירושלים. בירושלים יש שני מצבים. יש שם שמיים, ויש שם אדמה. הנוכחות של השמיים והאדמה נורא נורא חזקים. בתל אביב יש נוכחות של ים. אין שום משמעות לא לאדמה ולא לשמיים. בירושלים את קמה בבוקר ומפנה את המבט שלך אל השמיים, ואת אומרת, מה ילד יום? מה ירד? איזה גורל? היא קשורה מאוד לגורל העיר הזאת. ואת הולכת על אדמה, ואני רוצה להגיד לך את זה נוף. היא רוויה בדם. אני לא יכול להסביר לך איך מרגישים את זה. כמה זה מוחשי. ללכת על אדמה, שכל כך הרבה אנשים קיפחו את נפשם בשביל איזו אשליה מסוימת. זה נורא. היא מכאיבה ברגליים, העיר הזאת. נולדתי בה, יש לי אהבה מסוכסכת איתה, אבל כואב
ברגליים כשהולכים עליה. אני מסכימה איתך, ואני מסכימה גם שהרבה קיפחו את חייהם בשביל למען אלוהים, למען אלוהים, שבעצם בא ואומר, אנחנו לא מקדשים אבן, אנחנו לא מקדשים אדמה, אלוהים נמצא בכל מקום. זה לפחות היהדות והאסלאם, ככה הם חושבים. ולבוא ועוד להקריב את הדם שלך בשביל הרימה של אבנים, זה תמיד היה נראה לי אבסורדי ביותר. זה בדרך כלל את מקריבה את הדם שלך בשביל הרימה של פוליטיקאים. זה... אדם נשפח על האבנים, אבל בשביל מי שאת עושה את זה, זה בשביל פוליטיקאים. צודק לגמרי. טוב, אז עכשיו אני עוברת למשהו אחר לגמרי. אני רוצה לשאול אותך, אם יש בן אדם מסוים שאתה מרגיש שאתה חייב את הקריירה שלך אליו? לסבא שלי. האיש שבעצם נתן לי את כל היכולת לחלום. אני חושב שלכל בן אדם יש בתוך עצמו, צריך לדעת לברור את זה, מישהו שנתן לו אפשרות לחלום, מישהו שנתן לו השראה. סבא שלי היה איש מאוד עני מירושלים העתיקה, מהרובע היהודי בירושלים העתיקה. אני מהצד שלו, אני דור עשירי בירושלים. והוא קיבל מלגה מהממשלה הצרפתית ללמוד אגרונומיה בפריז, למד אגרונומיה, אבל זה היה כמו עתודה. היה צריך לשרת 15 שנים באיזה מושבה צרפתית, תמורת הלימודים. הוא שרת 35 שנה בלב הג'ונגלים של אפריקה, חיים שבטי קניבלים, ידע 35 שפות אפריקאיות, חזר לארץ, הביא את רוב הפירות שהתחילו את הקיום החדש של החקלאות פה בארץ. והוא היה טבעוני, גר מעלינו. הוא היה מטורף, כי זה ידוע שטבעונות זה אכסדרה למטורפים. והוא הטיל טרור, גם היום, גם היום, תראי מי הם. מי מסתתר שם בתוך הכתות האלה, בתוך אידיאולוגיות. והוא כפל, אמא שלי לא לתת לי לאכול דבר, כלום. הוא דאג לאוכל שלי. מה זה דאג? אכלתי אוכל רואו. אכלתי רק שורשים. והסבים, הייתי מתעורר עם רעש מכונות הגזר שהיו מהקומה מלמעלה. וכשהייתי רוצה משהו מתוק, הוא גם משהו כזה. אז אסור לאפות כלום, אבל כן הוא היה אופה לי. היה עושה איזה תערובת של משהו שאני לא יודע מה היא. ויוצק אותה על הגג הבוער בירושלים. פעם היה זפת על הגגות. אז הוא היה יוצק את זה על הזפת הרותחת, את הבצק, את העיסה הזאת. וזה כמו תנור. תנור שמש. תנור שמש. הזפת מחמם, מרתיחה מלמטה, והשמש קופחת מלמעלה. וזה הזיכרון שלי באוכל שיש לו למעלה טעם של שמש, למטה יש טעם של זפת. ככה אני זוכר את האוכל. והייתי יוצא איתו למסעות גם בתוך ירושלים. והוא היה רואה איזה גינה שהצמחים לא שתולים בה נכון. והיינו קרים את הגינה הזאת. הוא ראה זכות מוסרית לעקור גינות לא נכונות, היה מביא את הצמחים לגינה אחרת, ועוקה את הגינה אחרת, ומביא לגינה הראשונה. אני הרבה פעמים ברחתי יחד איתו מאנשים שרצו לרצוח אותנו בגלל הדבר הזה. אז זה הוא ההשראה שלי. אז הוא בעצם הכיר לך את כל העולם הקולינרי, אפשר צבים, להגיד. הוא כן. פתח לי את הניקיון בעולם הקולינרי, והוא נתן לי את ההרגשה שזאת הרגשת יסוד בחיים שלי, שאני יכול לעצב את העולם כרצוני. זאת אומרת, רק תחליט והעולם משתנה. אני חושבת שאנשים שכמו סבא שלך, גם סבתא שלי, הכירה לי בעצם את המטבח הבסיסי הזה, הקדום ביותר, שאפשר לאכול גם אם אין לך כלום בבית, כן. גם אם אין לך ציוד חשמלי בבית, אתה יכול ליצור ארוחה. ואני חושבת שאנשים האלה, דווקא הטיולים שלי
איתה לפחות, בשדה ליד הבית, ואז לחזור עם סלסלה שכבר יש לנו ארוחת צהריים, מסתם ליקוטים פה ושם, ועוד להדליק מדורה בחוץ ולהכין אוכל, אני חושבת שהם בעצם נתנו לי לפחות את היכולת ליצור יש מאין, זאת אומרת, גם אם אני מוגבלת נכון. ואין לי דברים, נכון. וזה זה, נכון. זה הכוח של היצירתיות בעיניי באוכל. אני חושבת שזה גם כוח החיים שלך. הידיעה זה שתמיד יש דלקים מוחבאים בתוך האדמה, בתוכך, שתמיד את יכולה לייצר מהם צורה שתעניק לחיים. אני חושב שזה המון. זה הישרדות. זה היכולת הישרדותית מדהימה. גם הישרדותית וגם כשאת מספרת את זה, אני רואה את שכינת היופי שמושכנת בזה. יש בזה המון יופי, אין ספק. אני רוצה לשאול אותך בעצם, מה הדאגה הכי גדולה בחיים שלך? ואיך היית מבטא אותה באוכל? זאת אומרת, כשאתה מודאג, יש איזושהי מנה שאתה מתחיל להכין אותה יותר, או פתאום יש לך חשק להכין אותה? תראי, אני לא מוכן להיות מודאג. זה לא מוביל אותי לשום מקום. יש הרבה סיבות לדאגה, זה לא אומר שאני מוכן לקבל את הדאגה על עצמי. אז אני מרגיש את המודאגות ומסלק אותה. כי אני יודע, אני אדם פגני. הזמן בשבילי יש לו דמות, יש לו מראה, יש לו כוח. אני יודע שהוא פותר הרבה דברים. מה שאני לא יכול לפתור עכשיו, ייפטר מאליו כשיכנס עוד איזה גורם. היא לא עוזרת דאגה. אבל יש איזה מנה מיוחדת שנגיד הרגשה מסוימת, אם אתה לא טיפוס מודאג, אז למשל כשאתה עצוב או כשאתה מאוהב, איזשהו מנה שיש לה קונוטציה או קשר מאוד חזק והדוק עם הרגשות שלך. יש הרבה אנשים, למשל, יש את כל העניין של הקומפורט פוד, שבעצם כל מיני מאכלים כאלה שכשמרגישים לא הכי טוב ורוצים להתנחם. לי אין את ה... אתה לא מוצא נחמה באוכל? אין לי את המבנה הזה. אין לי את המבנה, זאת אומרת, את אומרת לי קומפורט פוד, בראש שלי אני יודע מה זה קומפורט פוד. אין איזה משהו שאני אעשה כדי לנחם את עצמי, מבחינת אוכל, אני אגיד לך מה אני כן אעשה. האוכל נותן לי הזדמנות. הוא נותן לי כל פעם הזדמנות להתחיל מההתחלה. שזאת הזדמנות מדהימה, ומתי שאני בוחר, מתרחשת נקודת ההתחלה שלי, שבה אני יכול לייצר עולם שלם. עכשיו, אם נוצר לי עולם, שבו למגע שלי יש השפעה, והדברים מקבלים איזה סדר פנימי נכון, אני חווה אושר. זה הדבר היחיד שאני יודע בקשר לאוכל. זאת אומרת, אתה מאמין שאפשר כן לתקשר עם אנשים דרך האוכל שלך. מה זאת אומרת, אני מאמין שאפשר לתקשר עם אנשים? יש לי מחשבה מאוד מאוד פשוטה, אני בעצם מייצר גלולות פסיכיאטריות לזמן קצר. זאת אומרת, ברגע שאני רואה אותך, אני לא מבין מה זה אוכל שאין לו כתובת. אני לא יודע מה זה לא לבשל לבן אדם מסוים. אני מביט עלייך, ומפה אני מתחיל לעבוד. עכשיו, אני לא יודע אם אני מבשל בשבילך, זה יותר עמוק מזה. אני מבשל כדי לבוא אל תוכך. עכשיו, אני מטעין את האוכל באנרגיה, אני לוקח ממך את האנרגיה. אני כלי, אני כלום. אני לוקח ממך את האנרגיה, את נותרת מולי ללא כל אנרגיה. אני מתחיל לעבוד עם זה. אני עושה אוכל, מחזיר לך את כולה. ואולי קצת יותר בתוך האוכל, את אוכלת את האוכל, הוא נמס לך אל תוך הדם, והנה אני נמצא בתוכך עם כל האנרגיה. אתה חושב, אז זאת אומרת, אני מבינה שכן אפשר לעשות שינוי, אם אתה נמצא בתוך הדם של מי שאתה מכין לאוכל, אז אתה כן יכול ליצור איזשהו שינוי חברתי דרך האוכל. ושכל, איפה שיש אוכל אין מלחמה. אני בא לי שיום אחד אני ואתה פשוט נתחיל מהבוקר לבשל בירושלים
מהבוקר, ורק נאכל את האנשים ב... לי בא לעשות איתך משהו אחר, לנסוע איתך לכל מקום שיש בו אימות, סכסוך, ולהתחיל לחלק אוכל, לבשל לאנשים. היה איזה רגע, אני רוצה להגיד לך, שהייתה האינטיפאדה התפשטה לצפון, לנצרת. היו אימותים, משמר הגבול, מוסלמים, את הדבר הזה. אני הלכתי למשמר הגבול, למפקד משמר הגבול, ואמרתי, יש לי פתרון לכל האימות הזה. כל מה שאני רוצה זה 10 גרילים, ואני כל עוד נמשך האימות, אני מגיע למקומות שזורקים אבנים ורימוני אשן, ואני פותח גריל ועושה שישליק. זה כל מה שאני עושה, אני מבטיח לכם, ואני מחלק את זה בפיתות, בעבור לא דבר, אני מבטיח שמי שבא... אין, זה, לא יכולה להמשיך להיות מלחמה במצב כזה. פתאום כל כך הבנתי את הדבר הזה, הוא סרב. אני לא מבינה, זאת אומרת, אני... אני הייתי מסיים את הסכסוך. נכון, נכון, זה תמיד ככה, כשיש איזושהי סכסוך משפחתי, כן. אז האמא מכינה אוכלים. איזה סיר גדול, ומזמינה את האחים שרבו, ואז גם זה רוצה קובה, וגם השני נכון. רוצה קובה, אז הם יבואו, ויצטרכו נכון. לשבת בשולחן, והם רוצים אותו דבר. לקבל את הקובה, הם רוצים נכון. אותו דבר, ואז נכון. בעצם מכריחים אותם להשלים. נכון. אולי זה, אולי נכון. זה הסוד לפתרון הסכסוך הזה. אני בטוח. אז אני חושבת שכדאי לנו להתחיל לחשוב על זה ברצינות. את יודעת, יש... לפעמים אני חושב דברים מבהילים. אני חושב, למשל, יש בארץ חלומות על דמשק. ואני אומר שהחלום על דמשק זה לשבת בשוק של העיר העתיקה שם ולאכול חומוס. זה כל הסיפור. תדע שאני... וזה מסבך כן. עם פוליטיקה אינסופית. אני חושב ש... את יודעת, הייתה תנועה שהשפיעה המון על העולם, של love and peace, האיפים. כן. אני חושב שאוכל זה love and peace. באמת. גם אני מאמינה בכוח שלו. כן, במקום שבו יבשלו, לא ילחמו. לא. יש יותר מדי מה להפסיד במקום שהם מבשלים. נכון מאוד. אייל, כשאני הגעתי לתוכנית, אני נורא התרגשתי בעצם מהמעמד של לפגוש אתכם, אותך במיוחד. זאת אומרת, תמיד היית בשבילי איזו דמות טלוויזיונית שאני נורא רוצה להכיר. ואני רוצה שתספר לי איך אתה הרגשת כשאני נכנסתי ביום של האודישן. מה חשבת עליי? אני... הסתכלת על, כן. על האוכל שלי, הסתכלת על הרקע שלי, מה... אני אגיד לך, אני רגע, כשראיתי אותך, שסיפרת שאת ערבייה מוסלמית, אני לא האמנתי, כי לא מצאתי בצליל שלך שום חומרים מין, שמעידים על... על מאיפה באת. אבל זה, זאת הייתה הפתעה, וזאת הייתה הפתעה שטוחה. כי אני מהר מאוד התחלתי להתענג עלייך, אני התחלתי להתענג על ניצני המחשבה שלך, שהרגשתי בתוך המילים שלך. וכשאכלתי את הדבר הראשון, את ה... אוכל הראשון שהגש, נדמה לי שזה היה ממולאי בצק עם הבשר, הסדר שבהם הם היו מונחים, הסדר המוחלט, הגודל, שאת מצאת אותו מכל הגדלים בעולם, והטעם שזה יצק, אני כלפייך הרגשתי שאת בורית עולם, לא פחות מזה. אני הרגשתי שפה הולך להתגלות עולם חדש דרכך. אני סניתי באותו רגע את ההפקה, כי מיד פחדתי שהיא תשים רגליים בהתגלות של עולם אמיתי, שהיא תנסה לעשות התגלות טלוויזיונית. ואני הרגשתי שקורה פה משהו מאוד מאוד אמיתי, שבא אור. ההרגשה הראשונה שהייתה לי ממך, היא תמיד הייתה ראשונה. בהמשך זה לא, היא גם הייתה הרגשה הראשונה.
אני זוכר שעשיתי את הקוביניה העגולה הזאת. אני אמרתי, זה רגע הולדת של המטבח הערבי. ממש, ההסתמנות לצאת ממנו ולהתחיל לבצע בו שינויים שיתנו לו לשרוד עוד דורות קדימה. באיזשהו מקום, כל הזמן היה לי איזה פחד. לפעמים הייתי חושב עלייך, הייתי מספר עלייך. ואז היית נדמת לי כמו אחת הנשים הגדולות שאנחנו מכירים מההיסטוריה של העולם. ותמיד יש לי, עכשיו את בן אדם שצריך מידות מאוד מאוד מדויקות בין מעשה היד שלך, המחשבה שלך והפוליטיקה שלך. שם צריך להיות איזה מינון שצריך לשמר על דיוק, ושלא לא תפסיקי לבשל, לא תפסיקי לחשוב, ולא תפסיקי להיות באדם פוליטי. שלושת הדברים האלה חייבים כל הזמן להתקיים בך נכון. תמיד יש איזה פחד שמשהו יקרה שיפר את האיזון הזה. אני רוצה להגיד לך משהו, וזה לא בגלל שנפגשנו עכשיו ואנחנו מדברים ברדיו, אלא כי ככה זה מתרחש בתוך עצמי, שבאדם חי על תקוות שיש לו. זה נותן לו להתקדם הלאה. הוא לא מדבר את התקוות האלה, והן לא מדברות את עצמן בתוכו. הן רק משמשות כחומרי יסוד שנותנות לגוף שלו ולנפש שלו להיות מגובשות ולהצליח לספוג שמחה. את אחד מהחומרים האלה בגוף שלי. אחד מחומרי התקווה. תודה רבה. עוד פעם אתה מייצר לנו נקודה אופטימית כדי לנצל אותה ולצאת להפסקה קצרה. אני לא מפסיקה להתרגש, אני צריכה רגע להירגע מהמילים היפות ומהגודל האחריות בעצם שעכשיו. לא, זה אישי, אני לא מטיל עלייך דבר. זה אישי, זה איך שאני, וזה מאוד שלי. זה חלק מהאינטימיות הפנימית שלי, מאוד מעריכה, במיוחד את המילים האלה שמגיעות משף גדול כמוך. הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM.